כמו המעשה שהיה בינוקה שמובא בזוהר בפרשת בלק. נו, מה אתה אומר? גם אתה שמעת פעם על ינוקה? אמרתי לו, כן, איזה זוהר, למדנו כבר כמה פעמים אותו. אומר, אתה יודע? בדור שלנו יש ינוקה, ראיתי אותו. אז אמרתי לו, הרב, אני רוצה גם לראות אותו. אומר לי, כשהקדוש ברוך הוא יחליט, אתה תראה אותו. זה, לראות אדם כזה, לא, זה צריך הכנה. אתה ביום שהקדוש ברוך הוא יחליט, אתה תתגלגל לשם. איך הקדוש ברוך הוא יסובב? הוא אומר לנו, אני ראיתי אותו, הוא בחור צעיר, חילווה חילווה, ככה משהו משובח, והוא רואה אדם וקידש את כל המנורה שעל הפנים שלו. ככה רבי אברהם חי אמר לי. ואמרתי לו, אתה ינוקה. אמרתי לו, הרב, אז אני, לא יעזור, בורא העולם יסובב לך את הסיבוב, ביום שתצטרך לראות אותו, אז תתחבר אליו, תספר לו את הסיפור, איך סיפרתי לך עליו. וככה הוא אמר לי, ויש פה בדור. מה? הוא החליט שיקראו לו הינוקה. כן, הוא זה שקרא לו הינוקה, הרב אברהם חי הוא זה שנתן לו את השם. אני גומר את רבי אברהם חי היה אדם שרואה למרחקים, רואה דברים, והוא היה באמת אדם שגם רב חיים קניבסקי אמר לי פעם, שאלתי אותו, הרב, שמעת על אברהם חי? אז הוא נעמד. רב חיים נעמד. אמרתי לו, הזכרת שם של המדבובניק, הוא אמר לו. הזכרת שם של אחד מלמדבב צדיקים. אז הוא אומר לי, אותי לימד אבא, סטייפלר, כשמזכירים שם של אחד מלמדבב צריך לעמוד. יש איזה שני ימים בשבוע שאני משקים יותר מהרגיל, ולומד איזה לימוד מסוים. ותוך כדי הלימוד, אני לא יודע, באותו פעם אני נרדם, ואני רואה את הפנים של הרב אברהם חי מולי. הוא אומר לי, את השם של בית הכנסת, את השם של הרחוב, הוא אומר, ותיסע אליו ותבקש מאליעזר ארשטיק שיקח אותך. עכשיו הגיע הזמן. באתי להגיד לך שהגיע הזמן. הרמתי טלפון לידידי אליעזר ארשטיק. אמרתי לו, לא אמרתי לו את זה בתך, אמרתי לו, תקשיב, שמעתי, יש ינוקה, אתה יודע, אני חייב שתיקח אותי מחר ביום הזה, אבל מאיפה אתה יודע את הכתובת? אומר לי, אני לא יודע, נפל לי איזה פתק מהשמיים. ואז הגעתי באיזה יום שלישי, זה היה, אני חושב, עם אליעזר ארשטיק, והיהודי הזה שואל אותי, מי אני בכלל? אמרתי לו, אני לא יהודי פשוט, מה? ואז אמרתי לרב שני מילים שהרב אברהם חי אמר לי, תגיד את, ביום שתרצה, תגיד את שני המילים האלה, זה יעשה הכל. פתחתי את הפתק, אמרתי לרב את שני ימים, ומאז התחיל, ברוך השם, קשר מאוד מיוחד. אז שנזכה כולנו בעזרת השם להיות דבוקים בצדיקים, צדיקי האמת, ויקרת במורנו ורבנו הינוקה, שזכה באמת לדברים גדולים מאוד מאוד מאוד, וככל שבעזרת השם נזכה להידבק ולקבל עצות טובות, וזכיתי לקבל ממנו הרבה עצות טובות, שכולם התקיימו, ואני אספר לכם סיפור אחד שהתקיים, יש לנו בת, שהייתה עד גיל 32 לא התחתנה. והשנה הזאת, הייתי אצל הרב, אמרתי לרב, היא מתחננת, הרב כבר עושה, אני מבקש בקשה, הייתי אצלו חודש לפני חנוכה. ואז אמרתי הרב, אז הוא אמר לי, אל תדאג, בחנוכה יש אירוסין. אל תדאג, בחנוכה יש אירוסין, כך אמר לי הרב. אין עוד שום הצעה, אין שום כלום, בחורה בת 32 לא מתקשר, אין לה שום בעיה, אין לה שום איזה חיסרון, לא שום דבר. הרב אמר, זהו, נפתח השערים, אני הודעתי. בנר רביעי של חנוכה היה אירוסים. הרב היה בחתונה, מי שאני יודע, אולי, גם אתה באת, לא, אתה לא הגעת, בסוף, לצערנו הרב, לא זכינו. אבל הרב הגיע לחתונה בירושלים שהייתה בט"ו בשבט. יום חמישי זה
כן, יום חמישי, הרב בא במיוחד לירושלים לחתונה, ואנחנו רואים ש... ראיתי עוד דבר, וזה מספיק רק להגיד, לא כל דבר צריך ל... יש איזה משהו, רבור, מאוד רכש, רבור לאזרחי, שהיה משהו שהוא קרה, משהו כזה? רבור, מאוד חזרחי, יזיק מאוד מהרב, הוא רק לא זכה אף פעם להגיע אליו, אבל... איך הרב יודע, הרב שמע ממנו? לא, אני שמעתי את זה מהנכד שלו. שהוא שמע עליו, שהוא, אתה יודע, רב ברוך מורדכי אזרחי החזיק מאוד מבעלי סבורי. הוא לא ככה, או, יש לו בה, הוא היה תמיד את הפלבול ככה, אבל... אז הוא אמר, הנכד שלו אמר, הוא כמה פעמים התבטא, יש בראשון לציון איזה בחור צ'יק צעיר, שהוא בעל סבורי חזק מאוד, כדאי לכם ללכת לשמוע ממנו. זה מה שהיה רב ברוך מורדכי, אצלו זה היה ככה כל אחד, אבל זה רואים כמה גדולי ישראל, שליטה וזצל, פשוט ברוך השם. כן. נכון, הם היו קשורים מאוד, הם היו עושים את הסעודת ערב ראש חודש תמיד ביחד. הרב ליבוביץ' תמיד, לא היה אף פעם סעודה שהוא לא היה, הוא אמר אם אברהם חי לא מגיע אין סעודה. אין סעודה ערב ראש חודש בלי הרב אברהם חי. זה היה סודק, הרב אצן היה מגיע לשם, היה עוד מי מגיע לשם, החתן של הרב מנדל, הרב שכטר, שטרן, סליחה, שטרן, שטרן, הרב שטרן, היה מגיע לשם, החלבן היה מגיע לפעמים. מה? הרב, כשאמרת מבני ברק, לא מפרדס קאס, מוסדיות, לא? כן, כן, הרב אצלן. מה? איזה אני משתי, מדהלת. הוא היה צד... הוא היה ללק לבוא אליו בחק... הייתי רואה אותו עם העגלה ברחוב, הרב אברהם. כן. הכיפה כזאת... כיפה כזאת גדולה, ככה, כמו פה. כאן הוא כתב לי הקדשה על מה לעשות עם כל הזה, וזו התמונה שלו. ככה, זה הכיפה שלו, זה הרב אברהם חיים.